מה משותף ללוחמים מחטיבת הנחל, עוקץ, יחידת עובדבן וחטיבת כפיר? לכולם יש נעלי חיר אדומות. אבל איך הם הגיעו לצהל ומה הקשר שלהם לצנחנים? אחת ולתמיד על נעלי חיר אדומות. הקרדיט על הנעליים האדומות מגיע בכלל לצבא הבריטי. ביולי 1942, הכמותה האדומה הפכה באופן רשמי לחלק מהלבוש של הכוחות המוצנחים. בהנחיית המייג'ור גנרל פרדריק באונינג, שהיה אז מפקד אוגדת הצנחנים, שנקראה הדיוויזיה המוטסת הראשונה. מאוחר יותר, בשנים האחרונות למנדט הבריטי, הגיעה הדיוויזיה השישית לארץ, במטרה לשמור על השקט והביטחון. כבר מאז האוגדה הייתה עם נעליים וכומתות אדומות שהפכו למזהות איתן. מהסיבה הזאת המציאו יהודי היישוב כינוי גנאי, כלניות, בהשראת הלהיט שבוצע על ידי שושנה דמארי. ככה הצבע האדום הפך לסמל סטטוס בקרב יהודי היישוב, ולכן מייסד חטיבת הצנחנים בצהל, יהודה הררי, בחר לאמץ אותו. וקבע גם שתהיה כומתה אדומה וערכית מיוחדת. בשונה ממדי א' בכל היחידות, ללוחמי חטיבת הצנחנים יש טוניקה ייחודית, שמעליה יושבת החגורה. היא מגיעה עד לירך הלוחם, ומכאן גם שמה. האמת, הערכית עברה כמה גלגולים עד שהגיעה אלינו. אפשר למצוא אותה גם בפרוסיה, צרפת, ארצות הברית וצבאות נוספים. בשנים הראשונות בצהל, הצנחנים הלכו עם נעליים מיוחדות ששונות מנעלי החיר הכבדות שהיו אז הלוחמים. אלה היו נעלי הקרפ, נעליים אדומות מאור דק עם סוליה מיוחדת, דומות לאלה של החיילים הבריטים. הסיבה שקיבלו נעליים כאלה, שהיו קלות ונוחות יותר, היא כי חשבו שהצנחנים צועדים ברגל יותר מכל חייל אחר, וכדי לרכך את המכה שכף הרגל מקבלת כשפוגעת בקרקע בסוף הצניחה. עם הזמן הבינו שהקרפ פחות חזק מהגומי ומהאור, מהן עשויות נעלי החיר השחורות. הן הרבו להתפרק, ולא רק זה. כשנגעו במשטח רטוב, היו מחליקות וגורמות לנפילות. לכן ב-74 הפסיקו את השימוש בנעליים האלה והחליטו לייצר נעלי חיר אדומות וגבוהות. בדומה לנעלי החיר השחורות. הצבע האדום די בולט לעין. זה לא קצת בעייתי בקטע של ההסוואה? לא, כשיש אור יום והן מתמלות בחול או אדמה, אז הן מותאמות איך שהשטח נראה. אז למי יש את נעלי החיר האדומות והנחשקות? רוב היחידות הסדירות שנועלות אותן היום היו בעבר שייכות איכשהו לצנחנים. גדוד 50 של חטיבת הנחל למשל, היה עד שנת 82 חלק מחטיבת הצנחנים. ולמרות שעברו לחטיבה אחרת, עדיין נשארו עם אותן הנעליים. גם לחטיבת כפיר יש נעליים אדומות. גדוד אוכיפת שכיום מהווה חלק ממנה, היה בעבר יחידה בתוך חטיבת הצנחנים. היחידה עברה לתותחנים, ועדיין שמרה את הנעליים האדומות. בהמשך השנים הפכה היחידה לגדוד חיר. ובסוף שנות ה-90 עמדה לצד הגדודים חרוב ושמשון, שנעלו נעליים שחורות. בשביל האחידות החליפו גם הם את הנעליים לאדומות, וככה זה נשאר עד עצם היום הזה. אז, איזה נעליים יותר יפות? אדומות או שחורות? שתפו בתגובות.